כאשר נסתיימה מלחמת העולם השנייה, לאלה מאיתנו ששרדו היה החופש קשה ומכאיב. עזרה לנו האמונה והתקווה שהעולם החדש יהיה אחר, שבארץ ישראל החברה תהיה צודקת, מוסרית, טהורה, ובה ישמר צלם אדם בכל התנאים. הזיכרון הקולקטיבי של השואה הפך להיות חלק מהותי מהזהות היהודית והישראלית שלנו. חשוב לי להזכיר לכולנו הערב שזיכרון העבר כשלעצמו אינה מטרה, שהחובה המוסרית איננה רק להנציח את צדקתנו המתמדת כקורבן, כמי שחוו רדיפות ועוולות בעבר. לא ייתכן שנרשה או אפילו נאפשר בתוכנו אפליה וגזענות, הסתה לאלימות ותופעות של ענישה קולקטיבית כלפי חפים מפשע, חוליגניות ובריונות. הזיכרון הקולקטיבי משקף את ערכיה של החברה, את יכולתה לנהוג בצדק כלפי חבריה וכלפי האחר. אם יש לקח חשוב שעלינו ללמוד מהשואה, הרי הוא שאי אפשר להתייחס בשאננות ובשוויון נפש לפשעי שנאה מכל סוג שהוא. אנחנו חווים זאת לאנשים האמיצים ההם. אנחנו חווים זאת לעצמנו. אנחנו חווים זאת לדורות הבאים.